טוב, כמדי חודש נעים להיפגש ככה, ברוך השם, להתחזק קצת. אתם מחזקים אותי ואני מתחזק איתכם. ועכשיו אנחנו ממש בחודש מאוד מאוד משמעותי, שזה חודש אלול. אלול זה החודש השישי שיש לנו בשנה. חודש השישי, אם אתה סופר, נכון? ניסן, אייר, סיוון, תמוז, אב, אלול. אז יש לנו כבר חודש השישי, שכל דבר שהוא שישי, בקדושה כמובן, יש לו מעלה גדולה ביותר. אחר זה חודש תשרי, חודש קרוב, חודש השביעי. כולנו יודעים שגם כן אלול מזלו בתולה. למה מזל בתולה? כי נכון שאנחנו בחודש אלול, לפני שניגע בזה, חודש אלול המקור של כל השמות של החודשים, שיש להם תשרי, חשוון, הם לא מוזכרים בתורה. יש כמה חודשים בודדים שמוזכרים כן בנביא, אבל אין לזה מקור בתורה לחודשים, לשמות שלהם. בתורה כתוב חודש הראשון, חודש השביעי, חודש העשירי, זה השמות. אלול כן רמזו עליו, כתוב שם כשמשה רבנו שלח את המרגלים בארץ ישראל, נכון? אז מה כתוב שם? פרשת שלח לך אנשים יקורו את הארץ, אומר התרגום, שלח לך איסגדים ויעללון ית ארעה. איסגדים בארמית זה מלאכים. ויעללון ית ארעה, פירושו של דבר, ויתורו את הארץ. אז איך הוא אמר ויתורו? מלשון ויעללון. ויעללון זה מזכיר לנו בצלצול את המילה אלול. אז מה זה אלול? זה כביכול לטור, לטייר, לעשות טיור. מה זה טיור? שאנחנו עושים עכשיו כאילו חשבון מאזן סוף שנה, כל השנה, בואו נבדוק בקרטסת, בואו נבדוק מה היה לנו פה הוצאות, הכנסות, כמה העסק הזה באמת רווחי, אם העסק פה מוציא יותר מדי הוצאות, יותר מדי הכנסות, או הכנסות לא מדווחות, נבדוק את כל הסיפור הזה, זה חודש אלול. ויעללון ית ארעה. כמו שאמרנו, מזלו בתולה, למה מזלו בתולה? כי בתולה מה שאומרים, כביכול זה כאילו אישה חדשה, כי ייקח אישה חדשה והכל על נקי ועל חדש, אז גם כן אנחנו מסיימים את השנה במזל בתולה, ועם זה נכנסים לשנה החדשה. להגיד לקדוש ברוך הוא, מתחילים שנה חדשה, כמו בתולה, אישה חדשה, גם זה, אנחנו מתחילים שנה חדשה. מה הרמז בזה? אנחנו יודעים איך מתחילים את ראש השנה. הפיוט הכי מרגש שמתחילים אותו בראש השנה, שבאים לבית הכנסת, מתחילים תפילת ערבית, מה אומרים שם? אחות קטנה, נכון? מה אומרים שם? תכלה שנה, נכון? וקללותיה. ואחרי זה מה מסיימים? תחל שנה ברכותיה. יופי, אז ברכה טובה, ברכה יפה, הכל טוב ויפה. מה הבעיה? שכל שנה כשהיא מתחילה, מה אתה אומר? השנה הזאת, תכלה שנה וקללותיה. מה עכשיו? שנה הבאה, בואי, ברוכה הבאה, תחל שנה וברכותיה. מה היא תגיד? אני שמעתי מה עשית הרגע לשנה הזאת שלך, נכון? מה אמרת לה? לכי שנה, איך אומרים, השתמשת, זרקת, כמה תזרוק לפח. עכשיו, מה, אתה תעשה לי כמו שעשית לה? ככה תגיד אותה שנה חדשה. נו, אז מה, זה יפה? במקום להגיד על שנה טובה שהסתיימה, סיימת אותה, הגעת לראש השנה, להגיד תכלה שנה וברכותיה, תחל שנה וברכותיה גם כן. למה אתה אומר תכלה שנה וקללותיה? אתה ישר אומר לשנה הזאת שהייתה, לכי תכלה שנה וקללותיה. בחז"ל כתוב ששבת האחרונה של השנה, אנחנו קוראים פרשת כי תבוא. למה כי תבוא? כי תבוא לארץ זה מתחיל באמת בדברים יפים שם, ביקורים, שעולים לארץ ישראל מביאים ביקורים, אבל בהמשך כי תבוא, יש שם כללות, שאנשים מאוד מאוד פוחדים לעלות בכללות. אומרים שלא, מה, אני אקח את הכללות, לא רוצים לעלות לכללות האלו של שם הספר תורה, מפחדים מזה. אבל בדווקא חז"ל תקנו לנו שאנחנו נסיים את השנה עם הכללות, בשביל שאנחנו לא נעשה באמת שהשנה מסתיימת בכללות ממש, ישר מהכללות אתה הולך לראש השנה, מתחיל שנה חדשה, אז עשו לנו שבת הפסקה, מה שנקרא סיום טוב, שיהיה באמת בסיום נעים. אז מה עושים? אז עושים שבת אחרונה שלפני, באמת, לפני ראש השנה, עושים אחרי כי תבוא, ושבת לפני כן תמיד זה יהיה כי תבוא. שם לסיים את הכללות.
מה העניין בזה? שבאמת יש לנו עניין לסיים את הכללות, ולסיים את השנה בכללות, להגיד, תכלה שנה בקללותיה, לסיים את כל הכללות האלו, וככה אתה עושה לשנה, כל שנה שבאה אתה אומר, תכלה שנה בקללותיה. שבוע שעבר קראנו גם כן, כתוב שמה, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. שוב פעם, יש לנו גם כן את העניין הזה של ברכה וקללה. כשאתה רואה שמה במפרשים, ברש"י, בכל המקומות, אחרי שמסיימים כתבו, אז יש פרשה הבאה אחרי זה ניצבים. למה ניצבים? רש"י מיד על המקום כותב, מה זה ניצבים? אתם ניצבים היום. כלומר, אף על פי שראית שיש שם כאלו כללות, בכתבו, שאתה אומר, כללות כאלו, מי יכול לעמוד בהם? וכל דברים באמת חמורים ביותר, מפחיד רק לקרוא אותם. בכל זאת בא מנחם אותך, אומר לך, אתם ניצבים היום. תשמע, ראית את הכללות, תירגע, אל תפחד, הנה בכל זאת אתה עומד חי וקיים. ואתם ניצבים היום. אתה ממשיך לקרוא את הניצבים, מה אתה רואה שם? התורה מזהירה, הוא פן יש בכם, איש או אישה או שבט, שורש פורי ראש ולענה, והתברך בלבבו לאמור, שלום יהיה לי, כי בשירות ליבי אליך, הכל בסדר, לי לא יקרה. עברתי עד עכשיו כל ראש שנה, עברתי אותו בשלום. למה לא יעבור עוד ראש שנה? יהיה. לא יודע השם סלח לו. ועוד פעם, התורה מזהירה, כאילו מה קורה? מצד אחד אתה מביא כללות, אחרי זה אתה אומר, אתם ניצבים, תירגע, הכל בסדר. אחרי שאתה אומר לי, אתם ניצבים, תירגע, הכל בסדר. אתה עוד פעם מביא לי, לא, אל תירגע, תיזהר. אם לא יבוא השם סלח לו, אם אתה תגיד, מה הולך פה כל העניין הזה? צריך לומר שכל הרעיון הזה של חודש אלול, חודש אלול הוא נקרא חודש הרחמים והסליחות. נכון שחודש אלול במובן מסוים זה הזמנה לזימון למשפט, לתת דין וחשבון על כל השנה כולה. אבל אמר דוד המלך, ממך אליך אברח. מה זה ממך אליך אברח? נכון, יש לנו זימון למשפט, אבל אנחנו שמחים שהמשפט שלנו נמצא בידיים טובות, אצל שופט טוב, אצל האבא שלנו, הכי טוב. אז לכן, אם אנחנו מה שנקרא נעשה את מה שצריך, את הדברים הכי פשוטים, אז הוא ודאי יעביר לנו את המשפט בצורה טובה, ואנחנו נעבור אותו בצורה טובה. ולכן חודש אלול נקרא חודש הרחמים והסליחות, למה? כי אתה לא יכול ליפול לראש השנה ישר, בלי שום הכנה, שום דבר. לפני כן, נותנים לך זמן, 30 יום, תכין עורכי דין, תכין דברים, תכין ציוד, לבוא למשפט בצורה נכונה וטובה. זה החודש אלול, שזה נקרא חודש הרחמים והסליחות. זה אומר לכולם שצריכים לקום עכשיו בבוקר קצת יותר מוקדם, להגיד סליחות, להתפלל. מעבר לזה, זה נקרא חודש הרחמים. כל ראש חודש יש לנו שערי הרחמים שנפתחים. זה כל ראש חודש. חודש אלול, כל יום בחודש שערי שמיים פתוחים, הקדוש ברוך הוא שומע את התפילות. לכן דווקא בחודש אלול תקנו לנו שאנחנו אומרים את הסליחות האלה. ידוע שמשה רבנו כשעלה למעלה פעם שלישית, 40 יום, 40 לילה, עלה אחרי ששבר את הלוחות, אז עלה מתי? עלה בראש חודש אלול, עלה למעלה. וירד 40 יום תסתור מראש חודש אלול, מתי? יום הכיפורים. יום הכיפורים אמר לו הקדוש ברוך הוא, סלחתי כדבריך. לכן ניתן יום הכיפורים ליום מחילה וסליחה וכפרה, שזה יום הסליחה. אז ירד. שעם ישראל ידעו שמשה רבנו עולה למעלה למרום, באלף ואלול, והם כבר לימודי ניסיון, הם ידעו שפעם שעברה משה רבנו איחר ב6 שעות, הם כבר לא עמדו בזה, הם כבר הלכו ועשו לדרך אחרת. מה עושים? אז הם אמרו, היום, עכשיו, הפעם, אנחנו נחכה למשה רבנו בקדושה וטהרה. מה עשו? אנחנו עובד חזק. הם עשו כל יום תקיעה בשופר, ועשו תפילות וסליחות, כל יום. אז תראה, מאז שהיו עם ישראל במדבר, בחודש אלול, כבר היה מה שהיה במדבר, ועד היום אנחנו נוהגים בזה, בדבר הזה, שזה רחמים ורצון. תקעו בשופר, להעיר את הלב, להעיר את כל הדברים האלה, שזה באמת עת רצון, וזמן גדול ביותר, שבזמן הזה שערי שמיים נפתחים, שכינה יורדת למטה. ידוע שכתוב בספרים, כולם יודעים את זה, אלול זה ראשי תיבות אני לדודי ודודי לי. מה זה? זה פסוק משיר השירים. שיר השירים, זה בדיוק מתקשר למה שאמרנו קודם, שחודש אלול מזלו בתולה. למה? שיר השירים, אמר לי איזה גבאי אחד, אצלנו בבית הכנסת אנחנו לא קוראים שיר השירים. אמרתי לו, למה? אמר לא רוצים לעורר את תשומת לב של הילדים. למה? אתה קורא שיר השירים, מה כתוב שם? זה שיר אהבה שבעל כותב לאשתו. יפה את רעייתי, כתרצה, איזה מתאר אותה, דלת ראשך כארגמן, הוא נותן לה ממש תיאורים
על כל הגוף, מלמעלה עד למטה. לא, אנחנו לא רוצים לקרוא שיר השירים. שיר השירים, כתוב שם שכל השירים קודש, אבל שיר השירים, קודש קודשים, הוא הכי קדוש. למה? כי כל המעלה הזאת של הקדושה, של האהבה, שיש בין גבר לאישה, זה אותו משל שאנחנו מסוגלים לתפוס את זה בראש, האהבה של הקדוש ברוך הוא לעם ישראל. כמה עם ישראל והקדוש ברוך הוא מחוברים יחד, כמו גבר ואישה. זה כמו שהיה בבית המקדש בקודש הקודשים, שהיה שם את ארון הברית. מה היה שם? שתי קרובים, פורסי כנפיים, אבל איך הם היו? כתוב שם בחז"ל, כשעם ישראל היו עושים רצון השם, הם היו מחוברים, מחובקים זה בזה, עד כדי כך. כלומר, להמשיל אהבה בתוך קודש הקודשים. מה יש שם? שתי קרובים מחובקים זה בזה. להראות את הדבר הזה. אז חודש אלול גם זה לא בתולה, וגם הראשי תיבות של חודש אלול הוא אני לדודי ודודי לי. מה זה אני לדודי ודודי לי? אז שים לב, חז"ל אמרו אני לדודי, איך זה מתחיל? לא קודם כל דודי לי ואני לא, אלא אני לדודי ואחרי זה דודי לי. כלומר, ההתעוררות צריכה להתחיל מאצלנו. קודם כל, מלמטה. אני לדודי, אחרי זה דודי לי. ידוע שקדוש ברוך הוא נקרא אבינו. אנחנו בראש השנה אומרים אבינו מלכנו. למה אבינו מלכנו? יש אבא ויש מלך. ידוע שאבא הוא רוצה מאוד לתת לילד שלו את כל מה שיש לו. אבל לפעמים לא כל אבא יכול. יש אבא שהוא קצת דל אמצעים. אז הוא נותן לבן שלו את כל מה שיש לו לפי האמצעים שלו. אם האבא של הילד הזה הוא מלך, פה הילד הזה כבר מסודר. לא חסר לו שום דבר, הוא יכול לסמוך מה שהוא רוצה. יגיד לאבא שלו, אבא אני רוצה כזה, קיבלת. אני רוצה כזה, קיבלת. המלך לא חסר לו אמצעים. יכול לתת הכל, אין שום בעיה. זה היחס שאנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, אבינו מלכנו. אתה אבינו שאתה רוצה לתת לנו את הכל, כי אנחנו בנים שלך, אבל אתה גם לא חדל אמצעים ולא דל אמצעים, אלא אתה גם מלכנו, אתה מלך גדול, אז אתה יכול גם לתת לנו הכל. ולכן, זה הזמן שאפשר לבוא ולבקש מהקדוש ברוך הוא בקשות גדולות מאוד. רק מה? הזוהר הקדוש רבי שמעון בר יוחאי כותב שמה שאבוי למי שמגיע ביום ראש השנה לפני הקדוש ברוך הוא, בלי הכנה, בלי חודש אלול, בלי סליחות, בלי שום דבר, ואז הוא מגיע לפני הקדוש ברוך הוא, עומד לפני הקדוש ברוך הוא ביום ראש השנה, שומע את השופר, מתפלל, זוכרנו לחיים, אבינו מלכנו, פתח לנו שערי שמיים, אמן, שערי רצון, אמן, מתפלל בכל מה צועק? אומר רבי שמעון בר יוחאי, זה כמו אחד, כמו להבדיל, כמו הכלב שצועק, הב, הכלב נובח, הב. מה זה אומר? הב זה בלשון, תן לי. איפה אתה? איפה היית כל השנה? תן לי, על מה אני אתן לך? למה אני אתן לך? אמר מי שאמר, זה כמו בשם שלנו כשאנחנו מבינים, כשאתה משלם בכרטיס אשראי, שואלים אותך, מה תוקף כרטיס? מה תוקף? יש לו תוקף. איזה חודש, איזה שנה. זה אחד האמצעי זיהוי להעביר את הכרטיס. עכשיו יש לנו כל השנה כרטיס אשראי מהקדוש ברוך הוא. עכשיו צריך לחדש את האשראי, ולבוא לקדוש ברוך הוא בלפני ראש השנה, ושואל אותנו מה תוקף כרטיס. נגמר התוקף, צריך להוציא כרטיס חדש. זה חודש אלול, להכין את עצמנו. אז ההכנה הזאת מתבצעת עכשיו. בחודש אלול, חודש הרחמים והסליחות, חודש שערי שמיים נפתחים, חודש שמשה רבנו עלה למעלה למרום, חודש של אני לדודי ודודי לי. למה אני לדודי ודודי לי? אתה מתחיל מלמטה לעורר את הרחמים, ואז הרחמים יורדים עליך מלמעלה. אבל אתה צריך להתחיל את הצעד הראשון. אז זה חייב לבוא מאצלך. הקדוש ברוך הוא לא יבוא עד אליך ויעיר אותך. צריך שזה אתה תתחיל. אני לדודי. יש פה עוד ביטוי. הביטוי הבא זה אני לדודי. לא כתוב פה אני לאבי ולא אני למלכי, אלא אני לדודי. למה דודי? ידוע, זה כמו שילד קטן, הוא אומרים לו הנה הדוד הגיע. מה זה הדוד? דוד בא עם מזוודה מאמריקה, הביא לך מתנות. מה הביא? הביא משחקים, הביא דברים טובים. אם הילד לא מתנהג טוב, מי מורשה לחנך את הילד? מי צועק על הילד וגוער בו ונותן לו מה שנקרא את החינוך הראוי לו? זה לא הדוד, זה התפקיד של האבא. האבא הוא פעם נותן דברים טובים, פעם הוא מחנך, פעם הוא פחות נחמד, פעם הוא קצת יותר קשה לילד. אבל הדוד תמיד חייב להיות מחיות לילד. גם אם הילד לא יתנהג טוב, אז הדוד יכול לבוא בתור לרצות. כזה בחיוך, להגיד לילד, תשמע, התנהגת לא יפה לאבא, אולי תבקש ממנו סליחה, חבל, בוא אני אביא לך עוד מתנה. הדוד לא מחנך, הוא רק בלשון רכה בלשון.
חודש אלול זה הזמן שהקדוש ברוך הוא אלינו בבחינה של דוד. רוצה להביא לנו מתנות. מה צריך? שאתה תהיה ותקבל אותו כדוד. דוד שלי יורד למעלה, דוד מגיע למטה. וכן זה הדרך כמו שאנחנו בכל השנה כולה, בכל מיני שלבים, כמו שעברנו קודם 3 השבועות של 21 יום, של 9 באב, שגם שם זה היה בהדרגה. התחלנו 17 בתמוז, אחרי זה נכנס ראש חודש אב, 9 הימים, אחרי זה שבוע שחל בו, אחרי זה 9 באב עצמו, גם פה זה הולך בהדרגה. יש לנו חודש שלם של חודש אלול, אחרי זה 10 ימי תשובה, אחרי זה יום הכיפורים עצמו, אלו ימים גדולים ביותר ונעלים. ככל שאנחנו נכנסים יותר, ככה השכינה יותר ויותר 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 יורדת, עד שאנחנו מגיעים לשיא הקדושה שם בתפילת נעילה, שזה השער הכי גדול שנפתח פעם בשנה בתפילת נעילה, ושם מסיימים את תפילת הנעילה בהשם הוא האלוקים, השם הוא האלוקים 7 פעמים, שזה מה שאמר אליהו הנביא שם בהר הכרמל להוכיח את כל עם ישראל. אז הוכיח אותם שם ואמר להם השם הוא האלוקים, השם הוא האלוקים, כל עם ישראל חזר אחריו. קבלת עול מלכות שמיים, אומרים את זה 7 פעמים, בכל פעם שאומרים השם הוא האלוקים, מה קורה? השכינה עולה למעלה חזרה, מסתלקת. כל מה שעשינו חודש אלול, שקיבלנו את הקדוש ברוך הוא איתנו בחסות השכינה, וזהו, הולכים ונפרדים, זה הולך ומסתיים, ואז נכנסים אחר כך לימי אהבה ורצון, שזה חג הסוכות, שמחת תורה, מתחבקים בספר תורה, יושבים בחסות האושפיזין, זה כבר מעלה גדולה אחרת. כתוב בספרים שמעבר לזה של חודש אלול, שאנחנו צריכים להיות באמת בעת רצון, ולא לפספס את הימים הקדושים האלו, שהקדוש ברוך הוא יורד אלינו ורוצה לשמוע אותנו, אנחנו צריכים לעשות הכנה, להכין את עצמנו, כמו שמכינים את חג הפסח. לפני פסח, אתה מצחצח את כל הבית, מכין את כל הכלים, ומברישים את הקירות, צובעים, עושים הרבה שיפוצים. עכשיו עושים מה? שיפוצים בנפש, בנשמה, עושים ניקיון יסודי. לפני שנה אתה הולך עושה התרת נדרים, טובלים במקווה, עושים כמה וכמה הכנות מכל הדברים האלו, להכין את עצמנו, להיות באמת, להגיע לראש השנה, זהו, עשיתי חשבון נפש, עשיתי חודש שלם של עבודה, של תשובה, התנקיתי, לא באתי ליפול ככה בראש שנה, תן לי, פתיחת הפרנסה, קניתי 5,000 שקל, זהו, אני מסודר. לא הולך ככה. אתה צריך באמת להכין את עצמך, לנקות את הלב, לעשות מה שצריך, את העבודה המלאה. יש כמה וכמה פטנטים שכתבו בחז"ל, שבאמת בשביל לעבור את החודש אלול ואת ראש השנה, לעבור אותו בצורה טובה, אחד הדברים שכתוב שם, יש כמה רעיונות, כתוב שם להקפיד להגיד בכל יום את המזמור, מזמור כ"א לתהילים, לדוד השם אורי וישעי ממי ירא. להגיד אותו בכל יום. אשכנזים נוהגים להגיד אותו אפילו פעמיים ביום. אפשר להגיד אותו פעמיים ביום, זה עוד יותר מעלה גדולה. כתוב שם בספרים שקבלה, שאפילו אם חלילה נגזר על האדם איזושהי גזרה לא טובה, שהוא בר מינן, אולי לא יסיים את השנה, לא יצליח, אם יקפיד להגיד את המזמור הזה בכל יום, משנה את הגזרה, נראה לטוב. רק להגיד את המזמור הזה, לדוד השם אורי וישעי. המזמור הזה יש בו כמה וכמה סודות, יש שם, מוזכר שם 13 פעם. איזה פרק הוא בתהילים? כ"א. יש שם 13 פעם מוזכר שם שם השם. לדוד השם אורי וישעי, השם ממי ירא. תזכור שם, יש שם 13 פעם שם השם. וכנגד 13 מחילן דרך 5 שמזכיר רבי שמעון בר יוחאי בזוהר הקדוש, שגם בזה יש עוד עניין. 13 אנחנו אומרים 13 מידות מזכירים בימים האלו, השם אל רחום וחנון, שכתבו בגמרא, אמר רבי יוחנן ברית כרותה, שאם אומרים 13 מידות שאינן חוזרות ריקם. אתה אומר 13 מידות, מה שנקרא לומר, להתכוון, להגיד אותן בכוונה גדולה, להתכוון לכל מילה ומילה שאתה אומר 13 מידות האלה. אמנם תקנו לנו להגיד את הסליחות, להגיד אותם בנעימה, בזמירות, בשירה, בשביל למשוך את הלב, שיהיה לנו רצון וחשק לבוא לסליחות. תאר לך אם היו אומרים את הסליחות בדמעות, בבכי, אין חשק לבוא לסליחות. אבל כשאומרים לבוא לסליחות, בוא תשיר קצת, בוא עושים מקהלה, עושים זה קצת עושה יותר חשק לאנשים לבוא, להימשך אחר הסליחות. אבל באמת בכל הספרים מוזכר שמה, שכשאדם מגיע להגיד את הסליחות, לא יגיד, טוב, אני בא לערב שירה וזמרה, אלא יבוא עם לב נשבר ונדכה, עם ראש באדמה, יבוא כעני, יבוא לפני הקדוש ברוך הוא בלב שבור, ופתח את הסליחות, בן אדם עליך נרדם, קום קרא בתחנונים, מילים גדולות שמעוררות את הלב.
אז להקפיד להגיד את המזמור הזה לדוד השם עולם אישי. יש עוד עניין שנוהגים בדווקא ללכת לציון של רבי שמעון בר יוחאי. עכשיו בערב ראש חודש אלול לפני ראש שנה, כל מי שיכול מתי שיכול, זכותו של רבי שמעון בר יוחאי, כי הגמרא שם אומרת, כדאי רבי שמעון לסמוך עליו בשעת הדחק. כשאדם נמצא בעת צרה, בעת מצוקה, סומך על רבי שמעון. כמה וכמה אנשים סיפרו על כמה ישועות שנשרו בזכותו של רבי שמעון בר יוחאי. אמר זה מישהו, אז שמעתי את זה היום, איזו סגולה גדולה ביותר. נכון שיש עניין להגיד כל התהילים, ויש עניין, אבל בחודש אלול יש עניין לקרוא בדווקא בספר תיקוני הזוהר. בדווקא, כי זה מתקן. כמו שאמרנו קודם, חודש אלול זה חודש שישי. שישי זה לכיוון מידת היסוד. היסוד היא המידה השישית שיש לנו, שזה כנגד יוסף הצדיק, שזה מתקן את כל השפע שאמור לרדת על האדם ונסתם לצינורות ולא יכול לקבל את השפע. אם הוא מתקן את היסוד, הכל נפתח לו. היסוד זה כשמו כנות, זה יסוד היסודות. אם יש לו יסוד, אז הכל יכול לעמוד טוב. אז מלבד שזה חודש שישי, אם הוא קורא תיקוני הזוהר, אז הוא מתקן ומתחבר ועושה הרבה תיקונים גדולים מאוד בעצם הקריאה של תיקוני הזוהר. מטהר לעצמו את הנפש, את הנשמה, כמו שיש עניין לטבול במקווה, שעל ידי זה שטובל במקווה הוא מנקה לו לעצמו את הרוח שלו, שעל ידי זה שאדם עושה עוונות וחטאים, בורא מלאכים רעים והם נדבקים איתו והולכים איתו לכל מקום. גורם לאדם כל מיני בלבולים וכל מיני דברים לא טובים שהם מפילים אותו בכל מיני מקומות להם. אז על ידי זה שהוא טובל במקווה נפרדים ממנו. על ידי שקורא בזוהר הקדוש, הוא מתיישב בדעתו. הוא עכשיו מנקה את הנשמה שלו לגמרי. זה עוד סוג של תפילה במקווה. אז לקרוא בזוהר הקדוש גם כן, זה מעלה גדולה ביותר. אחד הדברים שכתוב שם גם כן בספרים, בחודש אלול, לקרוא בתיקון הזוהר. אתה לא יכול להספיק את כל תיקון הזוהר לקרוא אותם, כי זה הרבה. אם אתה יכול, אדרבה ואדרבה, זה הרבה. אבל גם אם נקרא קטע כל יום, נקרא דף כל יום, כמה שיכול, כל אחד לקרוא משהו מתיקוני הזוהר, אני מדגיש, זה מעלה גדולה ביותר בחודש אלול, לקרוא את הדבר הזה של תיקוני הזוהר. יש עוד מובא גם במשנה ברורה בכמה מקומות, שלפני חודש אלול בראש שנה, כשנסיימים את התפילה, אז אצלנו הספרדים ברוך השם שזה הרבה, באים אחד לשני, מברכים אחד איש את רעהו, לשנה טובה תיכתב ותחתם, או תזכו לשנים רבות, נעימות וטובות. מובא במשנה ברורה בכמה מקומות, בשם האריז"ל, שקבלה איש מפי איש, מפי הבעל שם טוב עד לאחיה השילוני, שהוא היה נביא גדול ביותר, שככל שאדם ירבה לברך את איש את רעהו בברכת שנה טובה לשנה טובה תיכתב ותחתם, כך הוא בורא עליו מלאכים מליצים בשמיים. כלומר, אתה מברך מישהו אחר, כל אחד שאתה מברך אותו, תורת המלאך שימליץ עליך בשמיים, יברך אותך גם כן לשנה טובה. למה? אתה ברכת את ההוא, ולכן נוהגים, כבר כתוב שם, נוהגים לכתוב בכל מקום, בכל הזדמנות. לשנה טובה תיכתב, לשנה טובה תיכתב ותחתם. לאחל אחד לשני, ברכת שנה טובה וכמה שיותר. לא רק בערב ראש שנה. מתחילים בזה כבר מאיתו באב, כי זה 40 יום לפני ראש שנה, מתחילים כבר משם. מיתו באב לשנה טובה תיכתב ותחתם, שזה בסך הכל אתה מרבה מליצים על עצמך, עליך. ככל שאתה תברך אחד את השני, בכל פעם, בכל עת ובכל הזדמנות, הם הרבה מליצים טובים על האדם עצמו, לשנה טובה תיכתב ותחתם. אז זה גם כן מעלה גדולה ביותר, ניתנה גם בדבר הזה. יש עוד כמה וכמה דברים מאוד גדולים בחודש אלול, מלבד הדבר הזה שישתדל האדם לא להפסיד את הסליחות כל יום. היום אנחנו בדור חלש, אנשים קמים ומחויבים, יצא איש לפעלו ולעבודתו עד הערב, עובדים מצאת החמה עד צאת הנשמה, רק בשביל לשלם בסוף החודש את המשכנתא ואת כל ההוצאות. זה משנה הרב אם זה בשעה 12 או שזה הכי טוב בבוקר? קצת משנה, כן. יש מקומות שעושים סליחות אחר חצות. לא, אם נגיד אני קשה לי לקום בבוקר, בשעה הזאת. כן, אז עדיף שתעשה בחצות הלילה. אני לא יודע כמה זה עובר, כי אם אתה מתחיל חצות הלילה 12:30, עד 1:30 רק מסיימים את הסליחות. אחר כך אני קם ב9-10, אין לי בעיה. אוקיי, בסדר. גם טוב. עדיף להישאר כל הלילה. אתה לא יכול לעשות ככה כל יום. אז צריך לעשות סליחות כל יום, לא לוותר על זה. כל יום, יש לך הזדמנות כל יום לבוא לפני המלך.
כל יום לבוא לעמוד לפני המלך והוא שומע אותך, מחכה לך. אז השעה הטובה ביותר, עת רצון, זה זמן שמלאכי השרת אומרים שירה בעלות השחר. זמן מה שנקרא כל הרשעים כבר גם כן לא מדברים לשון הרע, לא מחליפים את הקדוש ברוך הוא, אין שום כעס, אין כלום, רק מלאכי השרת באים לומר שירה. אבל הקדוש ברוך הוא שומע, פותח את האוזניים, אז כל אחד שבא ואומר סליחות, אומר משהו, הקדוש ברוך הוא מאזין לתפילתו. בעצם זה שאדם אומר סליחות, אחרי זה מגיע לראש שנה, כתוב שמה שכל באי עולם אומרים לפניו כבני מרון ביום ראש שנה, לא כמו שאנשים לפעמים חושבים שבראש שנה דנים אותנו על שנה שלמה, מה יהיה במשך כל השנה הבאה על שנה שלמה. לא, לפעמים דנים את האדם בראש שנה הזה, מה יהיה עליו ב10 שנים הקרובות, מה יהיה עליו ב70 שנה הקרובות, בראש שנה אחד. תראה כמה זה כל כך באמת חשוב, בראש שנה אחד, לפעמים גזרה שנופלת על אדם זה בגלל ראש שנה לא שעבר עליו, אלא גם לפניו. צריך לעבור אותו באמת בשלום, להשתדל כמה שיותר. אז משתדלים לעשות חסדים, לעשות כמה שיותר מצוות, לעשות כמה שיותר מצוות. בעיקר גם כן כמה שדיברנו כמה פעמים, בענייני מצוות של בן אדם לחברו, שזה הדבר הגדול ביותר. כי בשמיים בודקים את האדם לא רק כמה הוא יעיל בעבודת השם שלו, כמה הוא באמת מקדש את הקדוש ברוך הוא, ואומר מה שנקרא שבאמת משתלם לשמיים לתת לאדם הזה בריאות, פרנסה, חיים, כי הוא עושה באמת, מקדש שם שמיים ברבים, הוא עושה באמת קדושה, אלא הוא גם כן מקדש את הקדוש ברוך הוא גם בין הבריות, שזה החלק הבלתי נפרד שיש לנו, בין אדם לחברו, שני הלוחות המחוברות שאי אפשר לשבור אותם, בין אדם למקום, בין אדם לחברו, זה מחובר ביחד. אתה לא יכול להגיד, לא, אני חזק רק בין אדם להשם, בין אדם לחברו, קשה לי. לא יכול. זה חלק בלתי נפרד מהתורה שלנו, וזה דבר שקובע מאוד שאם רואים שהוא בן אדם לחברו, הוא מסתדר, הקדוש ברוך הוא אומר, טוב, מה שביני לבינו, אני אעשה לו מחילה. הבן אדם לחברו הוא יכול, אז גם אני יכול. והדבר שהכי מחזק, זה שאתה אומר ביום ראש השנה בתפילה, ברוך אתה השם, ביום הכיפורים, יותר נכון, השם תפילת 18, ברוך אתה השם, מלך מוחל וסולח לעוונותינו. ולעוונות עמו ישראל, הוא מעביר אשמותינו בכל שנה ושנה. מה זה מעביר אשמותינו בכל שנה ושנה? כל שנה אתה בא לקדוש ברוך הוא ואומר לו די, אני השנה הזאת מסיים את זה, פותח דף חדש, אני רוצה להיות איתך כמו בתולה, להתחיל על חדש, על נקי. אתה סולח לי? מה אומר הקדוש ברוך הוא? בטח, סולחתי כדבריך, סולח. אתה לא חוזר, אני בעל תשובה. אפשר לראות את הרמב"ם בהלכות תשובה, מה זה נקרא בעל תשובה? בעל תשובה זה לא לשים כיפה ב10 שקלים וזקן צומח לבד גם בלי להשקות. אלא בעל תשובה בעיקר לא מראה, לא הכובע קובע ולא המעיל מועיל, אלא בעיקר במעשים, בהתנהגות הפנימית באמת של האדם. מה הוא עושה? לחזור בו מהמעשים הרעים. אז העיקר זה שהקדוש ברוך הוא רואה שבאמת האדם משנה את המעשים שלו. הוא משנה, והקדוש ברוך הוא באמת סולח. אבל שנה הבאה אתה בא לקדוש ברוך הוא ואומר לו, תסלח לי גם השנה, מה יכול להגיד לקדוש ברוך הוא? תקשיב, שנה שעברה עמדת, ביקשת סליחה על אותו דבר. נו, אם בא בן אדם דרך לך על הרגל, סליחה, אתה סולח. אחרי זה יבוא עוד פעם דרך לך על הרגל. אוי, סליחה. נו, באמת, סלח לי. פעם שלישית יבוא דרך לך על הרגל, מה תגיד? תגיד, מה, אתה לא רואה? מה, אתה בכוונה עושה לי? אתה בכוונה בא? אתה אולי לא תדרך לו על הרגל, אולי תעשה לו משהו אחר. אבל מה עושה הקדוש ברוך הוא? עם המסעית ודורך. הקדוש ברוך הוא מעביר אשמותינו בכל שנה ושנה. כל שנה, אותו עוון, אתה אומר לו די, ריבונו שלנו, זה פעם אחרונה שאני עושה את זה. מה אומר לך הקדוש ברוך הוא? סלחתי. עוד פעם שנה הבאה, פעם אחרונה שאני עושה את זה. מה אומר הקדוש ברוך הוא? סולח. אז אם הקדוש ברוך הוא סולח לנו על כל העוונות, שזה כל הזמן אותו עוון, חזרת עליו, הקדוש ברוך הוא סולח. לחברך אתה לא תסלח? פה עכשיו אנחנו נסביר מה שאנחנו פותחים את ראש שנה ואומרים, אחות קטנה תפילותיה תכלה שנה וקללותיה. שאלנו, ככה אתה עושה לשנה? הקדוש ברוך הוא נתן לך שנה שלמה של חיים. כל נגיד, תודה רבה לשנה הזאת שעברה, תכלה שנה וברכותיה. אתה אומר, לכי, תכלה שנה וקללותיה. מה זה? כפוי טובה? מה פירוש? לא, חלילה וחס. לא תכלה שנה וקללותיה. השנה היא שנה מבורכת, היא שנה טובה,
כל שנה הקדוש ברוך הוא מוריד לכל אחד מאיתנו שנה טובה. רק מה? תלוי האדם עצמו, מה הוא עושה עם השנה הזאת. מה הוא עושה בה? הוא באמת, עם ההבנות שלו, הוא גורם שבשנה הזאת יבואו כללות, יבואו כל מיני דברים. הוא קלקל, הוא לכלך את השנה. אז מה הוא אומר? הוא אומר לקדוש ברוך הוא, תכלה שנה וקללותיה, אני מתכוון להפסיק מהמעשים הרעים. אני רוצה שנה חדשה, אני רוצה שנה בתולה, אני רוצה תחל שנה וברכותיה, אני רוצה להתחיל בדף חדש, בדף נקי. מחילה על העוונות שאני לכלכתי את השנה הזאת. זה לא שאתה אומר על השנה, השנה היא טובה, היא מבורכת, כל שנה היא מבורכת. אתה עומד בראש שנה, מברך שהחיינו בקידוש, שזכית להגיע לעוד שנה טובה של חיים, הקדוש ברוך הוא נתן לך. איך הגעת לשנה הזאת ברוך השם? בלי בלון חמצן מתלווה אליך, בלי קורונה נגמר, שכחנו מזה, עבר המסכות, עבר כל הדבר. ברוך השם, תודה לאל. איזה ציפיות ותחזיות אמרו. 15 שנה אנחנו נלך עם מסכות, תראה הקדוש ברוך הוא ברחמיו וחסדיו הרבים, ביטל מעלינו את הגזרות האלו. אולי רק בגללנו, בגלל עם ישראל שהתפלל, ביטל את זה מכל העולם. איך תדע, הקדוש ברוך הוא לא מביא פורענות לעולם, רק בשביל ישראל. אם עם ישראל מתפללים, הקדוש ברוך הוא מבטל את הכל, רק בשבילנו. כמה התפללנו. עד היום שמרתי את המסכה הזאת של ראש שנה ויום כיפור, שהתפללנו ביום ראש שנה וכיפור, כל התפילות שם היו בתוך המסכה הזאת. אמרתי, זה הולך איתנו לעולם הבא, זה ילווה אותנו. הנה כמה תפילות נספגו בדבר הזה. התפללנו במסירות נפש. כמה עשינו. אז זה תכלה שנה וקללותיה. למה אנחנו מסיימים את השנה בקללות? לומר לקדוש ברוך הוא, הרי בזמן שבית המקדש היה קיים, אז היו מביאים קורבן, כתוב שם שאין אדם היה לן בירושלים, והיה לן בחטאו, אלא אין דבר כזה. כל יום מתכפר העוונות. לא צריך לחכות עד לראש שנה ויום כיפור שתתכפר העוונות. כשהיה בית המקדש, את הכבש אחד תעשה בבוקר, הכבש השני תעשה בין הערביים, מתכפרים העוונות, הכל בסדר, כל יום, כל יום, כל יום. עכשיו אנחנו צריכים לרשום בפנקס, לחכות, יש עוונות שלא נמחלים מיד על המקום. לחכות עד ראש שנה, יום הכיפורים, רק אז נמחלים העוונות. כתוב שם בחז"ל, שביום ראש שנה צדיקים גמורים נכתבים לאלתר, ביום ראש שנה. נכתבים לאלתר לחיים טובים שלנו. מה? הבינוניים, כך וככה, הם נותנים לנו הזדמנות, 10 ימי תשובה, לחזור בתשובה, ואנחנו מחזיקים את עצמנו כבינוניים, כל 10 הימים האלו. מה זה בינוניים? זה הכוונה שזה כמו זה שעלה על הגרדום, ושמו עליו את החגורה על הצוואר, ועכשיו חסר שם רק מי שייתן בעיטה לכיסא והוא יישאר באוויר. זה תלויים ועומדים, ככה זה, עד יום הכיפורים. אז בזמן שבית המקדש קיים, היינו מביאים קורבן, העוונות מתכפרים. עכשיו אין בית מקדש, איך יתכפר העוונות? אנחנו אומרים, ומשלמה פרים שפתנו. על ידי זה שאתה אומר סדר הקורבנות, ואתה אומר, וידבר שם משה לאמור צו בני צד קרס, אחד נעשה בבוקר את כבש השני. למה קורה את הקורבנות האלו? זכר לזה שעל ידי זה שקראתי יחשב לי כאילו הקרבתי קורבן התמיד, ואז יתכפר העוונות שאנחנו נעשה כפרת עוונות. עכשיו אי אפשר. אז תקנו לנו חז"ל, סוף השנה לקרוא פרשת כי תבוא את הקללות. אם אנשים היו יודעים מה זה הסוד הזה של הקללות, היו רבים על העלייה הזאת, מי יקנה אותה בכמה שיותר כסף. למה? אם בראש השנה שעבר נגזר על האדם כמה וכמה גזרות לא טובות וקללות שהיו אמורות לבוא עליו, ועכשיו נסיים את השנה. אז עושים עכשיו סיום